ואנחנו מדברים מהערוץ של National Geographic. אלו הם 4 הקופים. זהו הקוף הגדול בשם הבבון עם התחת האדום. אתה רואה את התחת? אדום. עכשיו אדום. אוקיי, זה שחור. הבבון עם התחת השחור. זה לא יודע מה. אנחנו נתקרב בשקט וניכנס לביגפוט. זה לא הביגפוט. זה מיני ביגפוט. אומייגאד, שמענו את ההגדה. אינקרדיבל. הבבון מדבר.